בוקר טוב, שלום. יום שלישי, כבר השבוע. והנה בימים האחרונים אנחנו שומעים על תופעה שבה תז רכבת אווירית של אין ישראלים, אזרחים שנוסעים ליוון, לאיים, אין מי שלא היה ביוון בימים האחרונים, אבל עכשיו פתאום התחלפה המגמה, כיוון שהתגלה שיש המון המון מקומות שהם אדומים, ולכן הישראלים חוזרים, וחלק גדול, וההזמנות נפלו ב-70%, אנשים כבר לא נוסעים ליוון. למה אני מספר את זה? כיוון שיש לנו נביא אצלנו בתנ"ך, שמדבר בדיוק על הדבר הזה של התנועה הזאת של היהודים שמגיעים ליוון, עובדים עליהם, לוקחים מהם את הכסף, זורקים אותם שם, לא מחזירים אותם בחזרה, אבל מבטיח הנביא שהיהודים האלה יחזרו, ואלה שעשו את כל הקומבינה הזאת ישלמו מחיר גבוה. כן? זה נתן להיזהר ממי? מאנשי המישור החוף, אנשי פלשת, צור, צידון, כל מי שיש לו את המונופול על האוניות, הסירות. לכן, אנשים שבאו ושילמו הרבה מאוד כסף לטיול בים, מצאו את עצמם בסוף נמכרים לעבדים ביוון. כן? זה התיאור הנהדר שהבטיחו בפרוספקטים של צידון וצידון. ככה קורה הנביא. הנביא הזה שמו יואל, והוא, לפי אנחנו מבינים, לפי הסגנון ובעיקר החומר שהוא מדבר עליו, הנושאים שהוא מדבר עליו, שהוא נמצא פחות או יותר לפני 2600 שנה בירושלים, בתקופה אחרי המשלחת הראשונה של גולי בבל שמגלה אותם לבוכדנצר, מה שאנחנו קוראים לו גלות יהויכין. הדוד שלו, מתניה, צדקיהו המלך, ימלוך, אז אנחנו מדברים על תקופה כזאת עד לחורבן כמובן, מדברים על משהו כמו 10-15 שנה בערך. ושוב, לא כל הדברים שיואל אומר הגיעו אלינו לתנך. למעשה מה שיש לנו עכשיו זה רק תמצית, שארית, ממה שהוא כתב, ממה שהוא אמר. המון המון נביאים אחרים אלינו, אפילו את השמות שלהם, לא נכנסו הדברים שלהם, לא הגיעו בגלל המלחמה, בגלל השריפה, בגלל השארית, שכן, בכל זאת, כאמור, הגיע אלינו לתנך. מה שיואל אומר זה בדיוק מה שסיפרנו ככה, הנה הדברים בפי אומרם, הנה הטענה של הנביא בשם האלוהים על הטריקים האלה שעושים אנשי הספינות לתיירים בכוח. וגם מה אתם לי צור וצידון וחול גלילות פלשת, הגמול אתם משלמים עליי, ואם גומלים אתם עליי, קל מהרה אשיב גמולכם בראשכם. את כספי וזה אבי לקחתם, ומחמדי הטובים הבאתם להיכלכם. ברור שאין פה, זה לא שהם נלחמו ביהודה, אין לנו שום סיפור, זה נראה שהיהודים נותנים מהרצון שלהם את הכסף, את הזהב שלהם. ובני יהודה, ובני ירושלים, מחרתם לבני היוונים למען הרחיקם מעל גבולם. נתתם, מחרתם את האנשים האלה של יהודה וירושלים כדי להשאיר את היוונים, להגיד, תשארו, תשארו שמה. הנני מאירה מן המקום אשר מחרתם אותם שמה, והשיבותי גמולכם בראשכם. ומחרתי את בניכם ואת בנותיכם ביד בני יהודה, ומחרום לשבעים אל גוי גדול, אל גוי רחוק, כי אדוני דיבר. זאת אומרת, הטענה שבסופו של דבר, מה שיקרה זה שאתם מחרתם את בני יהודה בשביל העסקים שלכם, בני יהודה ייקחו, לא רק שהם יחזרו, אלא ייקחו מהבנים שלכם, מהבנות שלכם, וימכרו אותם למלכת שבא, באפריקה, שם תחפשו אותם. ואם חשבתי שמדובר על נביא זעם, הוא גם נביא של נחמה. הנה הדברים שהוא מסכם ואומר, הדבר הקטן שעוד נשאר לנו בסוף כל המגילה הקטנה שלו. והוא אומר ככה, הוא מדבר על יום אחד שהכל ישתנה. שהמצב רוח, שהחקלאות, שהדברים, הכל השתנה. והוא אומר ככה, והיה ביום ההוא, יתפו ההרים הסיס, והגבעות תלחנה חלב, וכל אפיקי יהודה ילכו מים. ומעיין מבית אדוני יצא, וישקע את נחל השיטים. עד המדבר, גם המדבר יפרח. ומה עם האויבים? מצרים, לשממה תהיה. ואדום
למדבר שממה תהיה, מחמס בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם, על זה משלמו את המחיר. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור. וניקיתי דמם, לא ניקיתי, ואדוני שוכן בציון. מחר, יום רביעי. שלום.